אז למה אנחנו מנסים לצאת? מי למה אני מנסה להתעלות מעל הרצון? מנסה להתעלות מעל הרצון? כן, למה אני מנסה לצאת מעל הרצון? הרצון מנסה להתעלות מעל עצמו. כי יש לו גם חלקים לא טובים. אבל יש לו גם חלקים טובים. נכון. למה את חושבת? יש לי שאלה, את מצליחה להתעלות מעל הרצון? את מצליחה? איך, עוד פעם? את מצליחה להתעלות מעל הרצון? אם אני מצליחה להתעלות מעל הרצון? הצלחת להתעלות כבר מעל הרצון? לא. את יודעת למה לא? למה? כי יש לו כמה דברים טובים, אז את לא באמת רוצה להתעלות מעליו. את הבנת, את שאלת אותי, אם יש פה דברים טובים, אז למה אנחנו מנסים להתעלות מעליו? כן. כי יש בו גם דברים רעים, אבל בגלל שיש בו גם דברים טובים, לכן את גם לא מצליחה, כי את כל הזמן רוצה להישאר איתו. אבל אני כבר כאילו מבאה שכאילו הטוב שלכאורה הוא עושה, הוא בסוף לא באמת טוב. אבל בסוף הוא לא באמת טוב, אבל באמצע. באמצע כן. אני חושב, בשביל האמצע את נשארת איתו. גם רב לא באמת רב. הבנת? בערך, משהו? כן. טוב, את מה את אומרת? לסנות את הרצון או לא לסנות את הרצון? מה דעתך? אני רושם לי, מה את מחליטה? תחליט את הרצון לסנות. אני אומרת כן לסנות את הרצון. אוקיי. כאילו, אני מוכנה לוותר על הטוב שהוא עושה לי. אז תוותרי. ואז מה יצא לי? כלום. שלא יהיה לך יותר רע, גם לא יהיה לך טוב, גם לא יהיה לך רע. בסדר? אם זה העסקה, זה העסקה. אוקיי, אז מה עכשיו? כל פעם שהרצון מפתה אותך, אומר לך, אם תעשי את זה, יהיה לך טוב. תגידי לו, לא, אני לא רוצה שיהיה לי טוב, כי אחר כך אם אני לא עושה, זה יהיה לי רע. אני מעדיפה לא לעשות את זה. כל פעם שהוא אומר לך, לכי תעשי משהו, כי אם תעשי את זה, יהיה לך טוב, תגידי, מה, אתה מנסה לפתות אותי? מה, אני כבר קולטת אותך, אתה עכשיו אומר לי, תעשי את זה, יהיה לך טוב, ואתה אומר, אתה תאם עליי שאם זה לא יהיה לי רע. אז אני לא רוצה לשום עסקה איתך. אז רגע, אז מה שאתה אומר, כאילו, אם אני חושפת את הקומבין שלו, אז בסופו של דבר, בסופו של דבר, יהיה לי טוב? אם את חושפת את הקומבינה ומבטלת אותה, או נשארת בקומבינה? לא, מבטלת, כאילו מבטלת עליה. יוצאת מהמשחק. יוצאת מהמשחק. לא יהיה לך טוב כזה, יהיה לך אולי טוב אחר, אבל לא כזה. מה זה טוב אחר? הורה אחר, אבל כזה לא יהיה יותר. לא יהיה לך לא טוב ולא רע. לא יהיה לך לא טוב ולא רע, יהיה משהו אחר. אבל איך אני יכולה לדעת מה יהיה, כאילו, איך אני יודעת שהוא יותר טוב מעכשיו, או פחות טוב מעכשיו? תראי, את לא יכולה לדעת, אבל מה שכן, כשיהיה לך את זה, את לא תדעי אם זה טוב או רע, זה לא משנה. שזה נחשב טוב. אולי נחשב רע. אם עושים לך רע, ואת לא יודעת שזה רע, זה רע? לא. ואם עושים לך טוב, ואת לא יודעת שזה טוב? לגמרי נחשב טוב. אוקיי, זה מה שיהיה לך אחרי שתצאי מזה. לוותר על הרצון זה לוותר על הכל. מה זה אומר? על הכל, לא תדעי כלום, כן. גם אם את מוותרת על הרצון, את תגיעי למצב שלא תדעי כלום יותר. אין דבר כזה להיות קיים בלי רצון. אם את קיימת, יש לך רצון. מה את מבינה? אם אני קיימת, יש לי רצון. כן. אם לא לך רצון בכלל? שלא יהיה לי רצון, אני צריכה להיות לא קיימת. שאני לא יודעת מה זה אומר. לא להאמין לכלום, לא יהיה לך לא רצונות ולא שום דבר. אם לא תאמיני לכלום, לא יישאר לך רצונות ולא תדעי כלום. זה המטרה לא להאמין לכלום? מטרה של מי? שלי. את לא יודעת, זאת המטרה שלך. את שואלת אותי אם זאת המטרה שלך? זאת המטרה בעיקרון? של מי? שלי. שואלת אותי אם זאת המטרה שלך? אני צריך להגיד לך מה המטרה שלך? לא הבנתי. את לא יודעת מה המטרה שלך. מה אכפת לך? מה אכפת לך אם זאת המטרה שלך או לא? אוקיי, בסדר. אם אני מתכוונת לוותר על הרצון הזה, באמת לא אמור
מעניין אותי אם, אם זו המטרה שלי או לא המטרה שלי. נכון. בלגן קצת. איזה בלגן? מה קרה? בלגן ומה? יש לי בלגן במחשבות, לא מצליח להסתדר לי. לא מצליח ל... מה? מה את רוצה לדעת? תקשיבי, כשאת שאלת אותי האם זאת המטרה, זה תלוי ביחס למה שאת רוצה. אם את רוצה לצאת במשחק, זאת המטרה. אם את רוצה לשחק, זאת לא המטרה. לא, תלוי מה את רוצה. אני רוצה להבין מה זה לצאת מהמשחק. אולי את זה אני לא מבינה. מה זה לצאת מהמשחק? לצאת מהמשחק? ולמה לצאת מהמשחק? את לא רוצה לצאת מהמשחק? יש משחק במש... אחר? לא. יש משחק שיש בו טוב ורע, זה המשחק. את לא רוצה את הרע, את צריך לצאת במשחק. יש משחק, יש בו טוב ורע. עכשיו אם את אומרת, אני לא רוצה את הרע, אז תצאי מהמשחק. כאילו שאתה אומרת, תצאי מהמשחק, זה כאילו... בא אלייך מישהו, נותן לך משהו, ואז הוא מבקש משהו בתמורה. ואז הוא אומר לך, את אומרת לו, אבל אני לא רוצה לתת את זה בתמורה. אמר לך, אז את צריכה לוותר על ההטבות. את רוצה את ההטבות? תשלמי. את לא רוצה את ההטבות? אז את חייבת... את לא רוצה את, ה... את ה... מה שלוקחים את התשלום, אז אל תקחי את ההטבות. עכשיו, את רוצה את ההטבות של הרצון, את אומרת, אוקיי, אני רוצה את, ה... את הדברים הטובים שיוצא לי מהרצון, אבל לא מוכן לשלם את המחיר. לא מוכן לשלם את החרדה, את המתח, את הלחץ. לא רוצה. אז אומרים לך, את צריכה לצאת למשחק. צריכה לוותר על הכל. אתה אומר, צריכה לוותר על הכל הכוונה, גם על הטוב וגם על הרע. זה הכוונה לוותר על הכל, זה להיות מעל... אם תהיה מוכנה, כן. אם תהיה מוכנה שיותר לא יהיה לך טוב, גם לא יהיה לך יותר רע. אם תהיה מוכנה לוותר על כל הדברים הטובים שיש לך בחיים, גם לא יהיה לך רע. קודם נגיד, דיברתי עם מישהו שיש לה חרדות. מה החרדות? מהילדים. שאולי צריכה לדאוג לילדים, מפחדת שיהיה להם רע. עכשיו, אני אומר, את חייבת לאהוב אותם? כן. את חייבת לדאוג להם? כן. אוקיי, אז את חייבת להיות מחרדה, שאולי לא תצליחי לדאוג להם. זה מה יש. עכשיו, אם אתה לא רוצה את החרדה, זה אומרת, לא, אבל הילדים שלי, זה משמעות של החיים שלי, זה עושה לה טוב. אמרתי, לא, אוקיי, זה מחיר שיש לה חרדה, מה את רוצה? זה המחיר. אם את רוצה משהו, ככל שאת רוצה אותו יותר, אם יש לך אותו טוב, אם אין לך אותו רע. אז זה יכול להיות כאילו מצב שבן אדם לא יאכפת לו אפילו מהילדים שלו? לא, אבל מעצמו יכול להיות. מעצמו? ברור שיכול להיות, מה זה אם יכול להיות? יכול להיות, אבל אפילו מעצמו יכול להיות. ברור שגם הילדים שלך. הילדים שלך, לפני שהם נולדו, היה אכפת לך מהם? לא. לאחר שאתה מותי? גם, כנראה שגם. אוקיי. ובאמצע? תלוי. מחויב שיהיה אכפת לך מהם? זה לא משנה, השאלה אם זה יהיה מחויב כלפי עצמי. שיהיה מחויב כלפי עצמי, שיהיה אכפת לי מעצמי. עזוב הילדים, כי ברגע שלא אכפת לי מעצמי, אז לא אכפת לי מכלום. יפה. לא מהילדים ולא מאף אחד. יפה. אז הילדים פה זה לא הנקודה, אני פה... אמת, אמת, נכון. אוקיי. הרצון זה... זה מחויב או אפשר? מה אתה חושב? אה, מה אתה חושב? אני חושב? אני חושב זה מחויב. אני חושב שאפשרי. לא מודו. אוקיי, בואו שנייה נמשיך איתך, בסדר? כן, תמשיכי. אז... אז... מה זה אומר לא יהיה אכפת לי מעצמי? מה זה אומר שלא אכפת? נגיד מישהו שלא קיים, אכפת לו מעצמו? לא. את
אתן לך דוגמה, נגיד ש... אתן לך דוגמה, כמה ידיים יש לך? אוקיי, אכפת לך לא לקבל מכה ביד? אכפת לי לא לקבל? כאילו, רוצה, אכפת לך מהיד ימין שלך? מהיד שמאל? ומהיד שיש לך בגב, אכפת לך? לא. אכפת לך מהיד שיש לך בגב? לא. זה יכול להיות. לא מעניינת אותי, לא. אני לא קיימת, כאילו, מבחינתי. אוקיי, בסדר, בסדר. בסדר, שאלתי. ומהראש השני שלך, אכפת לך? או שאם הוא לא קיים, אז לא אכפת לך ממנו. אם הוא לא קיים, ואיך פעם... אוקיי, ואם לא היית יודעת שאת קיימת, איך פעת לך משהו? עוד פעם? אם לא היית יודעת שאת קיימת, איך פעת לך משהו? לא. זה הכל. אוקיי. אז בעיקרון, כאילו... דברי, דברי, מה? אז כאילו... אל תחשבי מה אני רוצה לשאול, תחשבי מה אני לא מבינה. כן. מה לא ברור לך בסיפור? זאת אומרת שאם לא אכפת לי מהקיום שלי, אז גם לא אכפת לי מהרצון שלי. ואז אני אהיה כאילו מעל הרצון? בערך כזה, מה זה אם לא אכפת לי מהקיום שלי? מה זה אומר לא אכפת לי מהקיום שלי? זה אומר שלא משנה אם אני... זה לא... אל תסתפחי. אם לא תדעי שאת קיימת, לא אכפת לך מכלום. וזה יותר מדויק. אם לא תדעי שאת קיימת, לא אכפת לך מכלום. אני לא מבינה מה אתה אומר. אם לא תדעי שאת קיימת... את מרגישה שאת קיימת? כן. זאת אומרת, נגיד, אני רואה קיר. את רואה את הקיר? אני רואה קיר? יפה. אני זה... למילה קיר יש משמעות עבורך? כן. למילה רואה יש משמעות עבורך? למילה אני יש משמעות עבורך? יפה. אם למילה אני לא יהיה משמעות עבורך, לשאר המילים גם לא יהיה משמעות עבורך. אם למילה אני לא יהיה משמעות עבורי, אז לשאר המילים לא יהיה משמעות עבורי? כן. אז כשאני אומרת אני, כרגע אני מתכוונת לאני שקיים, נכון? לאני ש... אז למה אני מתכוונת שאני אומרת אני? את שואלת אותי למה את מתכוונת כשאת אומרת אני? את לא יודעת כשאת אומרת אני למה את מתכוונת? זו המילה הכי בסיסית. את מתכוונת לעצמך. מה זאת אומרת? למה אני מתכוונת כשאת אומרת אני? לעצמך. אל תלכי את זה לפילוסופיה. מה את מנסה להבין? אני מנסה להבין, אני רוצה שלא יהיה אכפת לי מכלום. אוקיי, קחי כל דבר שאכפת לך. קחי משהו שאכפת לך. גם מעצמי אני לא רוצה שיהיה אכפת לי. את רוצה שיהיה אכפת לך מזה שאת לא רוצה שיהיה אכפת לך? את אומרת, אני רוצה שלא אכפת לי מכלום, ומהרצון שאת רוצה שלא אכפת לך מכלום ממנו, כן אכפת לך או לא? אומר, את אומרת, אני רוצה שלא אכפת לי מכלום. כן. זה רצון, זה גם רצון. הרצון הזה אכפת לך ממנו או לא? את יכולה להגיד, גם לא אכפת לי מזה שאני רוצה שלא אכפת לי מכלום. כן. את הבנת אותי? בערך. את תתבקש ממני להסביר, אבל בערך הבנתי. אוקיי, אז תסביר בלי שאני אבקש. אם לא הבנת, הוא יסביר לך. שלא יהיה אכפת לי מה... את אומרת, יש לי רצונות, אני רוצה שלא יהיה אכפת לי מהם. אבל גם להגיד, אני רוצה שלא יהיה אכפת לי מהם, גם זה רצון. אני צריכה להגיד, גם לא אכפת לי, אם אכפת לי או לא אכפת לי. כן. זה? אלה שאלות כאילו... כן, זה שאלות כאלה. מה זה משנה בכלל איזה שאלות האלה? זה שאלות וזהו. טוב, השאלה שאת צריכה לשאול היא עכשיו, מה השאלה הבאה? לא, לא פה, לא פה. מה השאלה הבאה מתבקשת מכל הדו-שיח הזה? היא? השאלה המתבקשת היא, אז איך עושים את זה? מה, סתם שאלת אותי שאלות? חשבתי שצריך גם לעשות את זה. סתם שאלת אותי שאלות? שמה דיברנו עד עכשיו? חשבתי שזה מה שאת רוצה. זה מה שאני רוצה, כן. אז איך שכחת? לא, ניסיתי להבין תוך כדי איזושהי... ואיך עושים את זה, את יודעת? אבל לא רציתי. נו, אז איך זה שלא שאלת? איך עושים את זה? אתה מסביר כל הזמן שמטילים ספק בכל דבר.
שמטילים ספק, שואלים למה זה... נכון, את לוקחת משהו שאכפת לך. נגיד שאת אומרת, אני רוצה שלא אכפת לי מכלום. תקחי משהו שאכפת לך ממנו, ותשאלי לך למה אכפת לי ממנו. אבל זהו, זה גם הוביל אותי לשאלה השנייה שלי, שאני שואלת שאלה, שאני שואלת שאלה לגבי משהו, אז בסוף, תמיד אני מגיעה איכשהו להטלת הספק בקיום, בקיום שלי. אוקיי. האם אני, בסוף, ואני לא יודעת אם זה נכון, אבל אני שואלת אותך. זה נכון. בסופו של דבר, על כל דבר קטן, אני מגיעה בסופו של דבר למסקנה, האם אני בכלל קיימת או לא קיימת. זה נכון. אוקיי, שאלה נכונה. ואז זה... אז מה? מה את שואלת? מה השאלה? אני אגיד לך משהו, תרשמי אותו בנייר. השאלה, האם אני רוצה את זה או משהו, מובילה בסוף להאם אני קיימת. זה מוביל ל... אני לא יודעת אם אני קיימת, אבל אני יודעת שמשהו קיים. וזה מוביל ל... רגע, משהו קיים? אוקיי, אני לא יודעת שמשהו קיים, אבל אני יודעת שאו שמשהו קיים או שמשהו לא קיים. ורגע, אני בטוחה שאו שמשהו קיים או שמשהו לא קיים. תראה, אני לא יודעת, אבל אני בטוחה שיש הבדל ביניהם. אז את אומרת, אני בטוחה שיש הבדל ביניהם, אז נגמר המשחק. זה לא רק אם אני קיימת או לא, יש לזה עוד כמה פנימה. האם אני קיימת? האם משהו קיים? האם יש הבדל בין קיים ללא קיים? ואז מה? כלום, מה השאלה שלך? מה השאלה? מה את רוצה להבין? מה את מנסה להבין? עד שכבר נראה לי שאנחנו הכי קרובים, אתה הרבה רוצה להיות כמה צעדים אחורה. אחורה? כן. למה אחורה? ככה זה מרגיש לי, כאילו. לא, זה הפוך, זה קדימה. אני מגיעה למסך והמסך מתרחק. אני חושבת שזה אחורה. מה את מנסה להבין? זה נבדל גם בין... טוב, מה את מנסה להבין? אוקיי, אז תשארי במקום, אוקיי, מה את מנסה להבין? מה לא סגור לך פה? מה לא ברור? הכל ברור, לא? אני חושבת שהכל ברור. אוקיי, מה אתה רצית לשאול? מה אתה רצית לשאול בנגבי הנושא? על רצון אם זה מחויב או אפשרי. למה אתה שואל אם אתה חושב שהוא מחויב? לא, כי אני יוצא מסוג חשיבה והבנה שאם אני מבטל גם את הרצון שלי, זה גם רצון שאני מבטל אותו. אבל בכל מצב אני כל הזמן ברצון. זה נכון. אם הוא מבוטל או לא מבוטל. זה נכון, אבל השאלה, מה הכוונה מבטל את הרצון? אתה הבנת מה אמרתי? זה נכון, אבל השאלה היא למה הכוונה מבטל את הרצון. אם מבטל את הרצון, פירושו שאתה קם בבוקר ואת אומר, טוב, אז אני לא רוצה כלום, זה גם רצון. אז אני לא רוצה כלום, אז זה גם רצון. אתה אומר, אני רוצה לא לרצות כלום. זה מה שהיא אמרה קודם, אמרה, אני רוצה לא לרצות כלום. אמרתי לה, זה גם רצון. אבל יש מצב שבאמת אין לך רצון. לא שאתה אומר בבוקר, אני לא רוצה כלום או לא אכפת לי. לא אכפת לי, זה כאילו אכפת לי שאני מעדיף שלא יהיה אכפת לי. אז כל הגדרה שאני רוצה להגיד בקשר למה שאתה אומר, הוא יהיה מחויב ברצון. בשביל לא להגדיר, אז אני לא יהיה מחויב. כבר שם אני לא קיים. עוד פעם, אם אתה יודע, אם נגיד מישהו אומר, אני לא רוצה כלום. ואומרים לו, תגיד לי, ואם תרצה משהו, זה יותר טוב או לא? אז אני אומר, לא, אני לא רוצה כלום, לא רוצה כלום. אז יש לו רצון. אז הוא בעצם אומר, אני מעדיף לא לרצות. זה כאילו, אני רוצה לא לרצות. אוקיי. אותו דבר. אבל יש בן אדם שאומרים לו, אתה רוצה משהו? זאת אומרת, אני לא יודע. עכשיו, אומרים לו, זה טוב שתרצה, אני לא יודע. גם אם הוא יודע, יש לו בעיה. תראי, הוא באמת לא יודע. הוא לא צריך לענות בכלל. לא, אתה לא, אז הוא לא יענה. אם הוא אומר משהו, אז הוא כבר מגדיר. לא, אתה חושב שהוא מגדיר. אם אני לא יודע, זה לא הגדרה? אז אני יודע. אם אני אומר, אני לא יודע. אתה צודק, שעצם זה שהוא הבין את השאלה שלך, זה אומר שהוא מבין משהו. אתה צודק, עצם זה שהוא אמר לך, עצם זה שהוא דיבר איתך, אז הוא יודע משהו, כי אם הוא לא יודע כלום, אז איך הוא מדבר איתך? אתה צודק. לכן, על פי העיקרון, אין דבר כזה. אם אתה מדבר, אז אתה מבין, אתה יש משהו שחסר לך, משהו שחסר לך, יש לך רצון. ולא את פגע. יכול להיות מצב שהוא גם... לא את פגע, אבל יכול להיות הרבה דברים.
שמלפנים הוא לא יודע כלום, הם בחוץ הוא משחק את העולם. נכון? שמעת? זה לא הגיע. אם אתה בלי היגיון, בהיגיון זה לא יכול להיות. עצם זה שמישהו אומר אני, או עצם שהוא מבין משהו, אז הוא יודע ויש לו רצון והכל. אבל אם אתה הולך למקום הלא הגיוני, שהוא גם אפשרי, אז יכול להיות מצב שבן אדם לא יודע כלום בתוכו, כלום הוא לא יודע. כמו שנגיד הפיל שנמצא פה לא יודע כלום, גם הוא לא יודע כלום. אתה מבין, הוא לא יודע כלום כלום, אבל אף על פי כן הוא הולך והוא פועל ועושה הכל, בלי שהוא קיים בכלל. ראית פעם שמכלום נהיה משהו? אז הנה, יש כזה דבר. הכל נעשה מכלום. יפה, אז גם יכול להיות מישהו. יפה, אז גם יכול להיות שמכלום, מישהו שהוא כלום, הוא עושה משהו. אני אגיד את זה לקיום שלי. זה אותו דבר. אם מכלום יכול להיות משהו, תראה, אם תלך תשאל מה זה משהו ומה זה, מה זה, כלום. כלום. זאת אומרת שמכלום נהיה עת. אז אם מכלום נהיה עת, אז גם יכול להיות שכלום ידבר וילך וישאל שאלות ויענה וזה, והוא כלום. זה לא סותר. אז אני מתכוון לכלום הזה שאני מגיע לכלום, הוא רק יש נקודה מסוימת שאני מגיע אליה שזה כלום. יכול להיות שיש משהו מאחרי הכלום הזה שאני לא מודע אליו. זאת האמת, נכון. אז כרגע אני קורא לזה כלום, שזה עוד הגדרה מסוימת. נכון. אז זה לא אומר שאין משהו מאחורה. נכון, זאת האמת. זאת האמת, אבל מה ההבדל? שים לב עוד פעם, מה ההבדל? כי אתה מדבר על בן אדם שמגיע לכלום. הוא אומר, הבנתי שזה כלום. זה לא כלום. אני כלום, אני חושב שאני כלום, הכל כלום. אבל זה הוא מבין שזה כלום, אני מבין שזה כלום, אני רואה כלום, אני חושב כלום, אני כלום, כל מיני כאלה. יש מצב שאתה באמת לא יודע כלום. זה לא אני מבין שזה כלום, שאתה באמת לא יודע כלום. אתה שומע, אתה אומר, יש מצב שבו אתה באמת לא יודע כלום. וכשאתה לא יודע כלום, אתה לא חייב אחר כך להגיד, אני כלום, כי כבר אין לזה משמעות. אתה יכול להגיד, אני בן אדם, אבל אני אומר, דרך אגב, כאילו, אם בן אדם אומר, אני כלום, אני כלום, אז הוא לא כלום, כי אם אתה כל כך כלום, אז לך תהיה, אז מה אכפת לך להיות משהו? אם בן אדם אומר, אין לי רצון, והוא נח. אבל אם אין לך רצון, איך תעבוד? אם אין לך שום רצון, אתה גם יכול להרשות לעצמך לעבוד, למה אתה לא עובד? כי יש לך רצון לנוח. אם באמת אין לך שום רצון, בוא נראה אותך עובד. אם באמת אתה לא קיים, אז למה שלא תגיד אני כן קיים, מה אכפת לך? תמיד אתה אומר אני לא קיים, למה אתה לא יכול להגיד כן קיים פעם אחת? עכשיו אתה אומר לא, אתה קיים ואתה רוצה להיות לא קיים. השאלה הבאה, השנייה... על זה? על הרצון? לא, אני ממשיך על השאלה. אוקיי, שאלה, אוקיי. שהטלת ספק בכל דבר. אוקיי. אני רואה את זה בהטלת ספק בכל דבר, סוג של פרשנות של החלטנות שלי, שאני דוחק את זה למקום שנקרא, יש בו ספק. אני יכול להמשיך לשחק עם זה כמה אני רוצה, זה אומר שזה תלוי בכוח החשיבה שלי והתמונה שאני מפרק את הדברים. אבל זה לא באמת לא קיים, או אני יכול לפרק. אני רוצה ל... עוד פעם, מה אתה אומר? יש תפיסה שאומרת, תטיל ספק בכל דבר שנמצא מולך. אני אומר, אתה לא... עכשיו נמצא מולך, כל דבר שנמצא פה בראש. יפה, אז הכל הוא גם בראש. זה אומר שאני יכול לקחת כל דבר, לנסות לפרק אותו לגורמים, אבל בסך הכל זה סוג של החשיבה שלי והמחשבה שלי. נכון, אתה אומר שזה לא אומר שזה לא. נכון, אתה צודק. כל הזמן אתה אומר, אתה אומר, אתה אומר במילים אחרות. בהתחלה אמרת ככה, גם אם אני אומר שאין לי רצון, זה עדיין רצון. אחר כך אמרת, גם אם אני אומר שאני כלום, אני עדיין קיים. עכשיו אתה אומר, גם אם אני מטיל ספק, זה עדיין רק אני חושב שאני מטיל ספק. אבל זה לא שזה לא קיים, זה רק נדמה לי שאני מטיל ספק. אתה אומר, גם שמישהו מטיל ספק, אבל זה רק אמונה. זה לא שהוא באמת, זה רק אמונה, נכון, ומה האמת? זו אותו תשובה, כמו קודם. זו אותו תשובה. זאת אומרת, יש מישהו שמטיל לי ספק, אומר, אני מטיל ספק. אז הוא לא מטיל לי ספק. הוא לא מטיל ספק בספק. אתה אומר, אולי אתה בטוח שאתה מטיל ספק? הוא אומר, כן, אז אתה לא מטיל ספק. עכשיו, הוא אומר, לא, אני לא יודע. אז אתה יודע שאתה לא יודע? אתה עדיין יודע, אז אתה לא מטיל ספק. עכשיו, אם אתה באמת מטיל ספק בהכל, אז אתה כבר לא יודע כלום, עוד פעם, בכלל אתה לא יודע כלום. אחרי שאתה לא יודע כלום, אתה גם יכול לא להטיל ספק. אחרי שאתה לא יודע כלום באמת, אתה כבר חופשי להגיד, אין ספק, קיר בלי ספק. אני רוצה ככה וזהו, בלי ספק. אבל אם אתה לא, אבל אם אתה עדיין יודע ואתה מנסה להשתחרר מזה, אז אתה מנסה להטיל ספק.
מה את רציתי לשאול את זה? רציתי לשאול שאני לא יודעת שאני קיימת, אז בעצם אני נמצאת באחדות, כי אין לי כבר רצונות. שאת לא יודעת שאת קיימת, את לא נמצאת בשום מקום. למה? היא יכולה גם באחדות וגם לא באחדות. באמת? כן. אם היא לא קיימת, איך את יודעת? איך את יודעת את זה? איך את יודעת את זה? כי אם היא לא קיימת, אז שתי אופציות הן בסדר. אז זה בדיוק מה שעניתי לה. כן? תראו, היא אמרה, כשאני לא קיימת, אז. כן. אני רצונות. אוקיי. אז אני כבר בהרגשה של השלם, אני כבר באחדות. מה זה הרגשה? מה זה הרגשה? הרגשה יכולה להיות הרגשה בלי רצונות. מה זה הרגשה? אני מרגישה משהו. משהו זה ביחס למשהו אחר, אז כבר יש לנו עוד פעם טוב ורע, אז עוד פעם יש לנו רצונות. התודעה היא קיימת רק כשיש את הנפרדות. תודעה קיימת כשאת יודעת משהו. כשאת מפרידה משהו משהו. אם לא תפרידי שום דבר משום דבר, לא תדעי שאת קיימת. אז זה באמת מצב של... של תודעה חלוטין. זה נכון, אבל כל הדיבורים האלה הם מנקודת מבט של מישהו שמבדיל בין קיים ללא קיים. אז אתה אומר, נכון, אז אתה אומר, רגע, אם אני לא יביא, אם לא היה לי רצון, אני לא יהיה קיים. אבל מי שלא קיים, מבחינתו יכול להיות קיים עם רצון ביחד. לא קיים עם רצון ביחד. בשכל, אתה אומר, רגע, אם אין לו רצון, ואין לו שכל, ואין לו טוב ורע, ואין לו זה, אז הוא לא קיים. הוא לא יכול לעשות כלום, אין כלום. אבל זה בשכל. אבל אם אתה יוצא מהשכל, אז אתה רואה שאתה יכול גם לא להיות קיים בכלל, וגם לרצות ולעשות ולפעול וללכת.